היי, שלום לכולם. ואני נביאה, היום אני אראה לכם איך מכינים סליים מיוחד. קוראים לזה סליים הקסם, בסדר? סליים שאני המצאתי, לא יודעים טוב, אבל תנסו. אוקיי, קערה, זה לא בטוח יצליח, זה ניסיון. קערה, מזלג, אפשר בורקס, אבל אני לקחתי את זה כי החנות סגורה ואין לי בורקס, דבק, מים רותחים עד לפה בערך, עד לצלחת כזאתי, חימה, מלח, מרכך ושמפו. אוקיי, עכשיו קודם כל, זה סרטון יהיה בהמשכים. קודם כל שמים דבק בכמות שאתם רוצים את הסליים. כולם יודעת, אם הדבק לא נפתח, אז כנראה או שלא פתחתם אותו, או שפשוט יש דבק מודבק. חכו רגע. אני יכולה מגבת. ממשיכים. שמתי מגבת. זה קשה. אוקיי. פשוט אני אכין סליים קטן, אתם יכולים לעשות כמה שבא לכם, אני פשוט אשים קטן. אולי זה נראה לכם קל לפתוח את זה, אבל תאמינו לי זה לא קל. זה יהיה סליים בהמשכים, כאילו, נגיד דבק, ספרי וזה, ואז אחרי זה נוסיף, אבל נסתדר עם מה שיש. עכשיו נגמר סרטון, אז נדבר בסרטון הבא. ביוש. סתם. אוקיי, אני רציתי סליים ממש קטן. טוב, אחרי הסליים הקטן אנחנו מוסיפים קצת